שלום, זה הזמן הזה בשנה שבו מתחיל שבוע רעיונות למתמחים במשפטים, המשרדים כולם בהילוך גבוה. תאמין לי מניסיון שאתה לא רוצה להיות אחד מאלפי הסטודנטים שמתראיינים השבוע, סיורים קבוצתיים, אישיים, רעיון ראשון, רעיון שני, רעיון משותף בכיר, רעיון במסדרון, רעיון בסינית, רעיון באנגלית, מה שאתה לא רוצה. כן, כן. באמת מעורר ממש הזדהות עם הסבל של כולכם. לא הכריחו אתכם להיות עורכי דין. אני שמעתי שהם יודעים דווקא לחזר אחרי המועמדים שהם טוב, באמת תראה, רוצים. אני משוחדת קצת לגבי משרד אחד ספציפי. כן, אם מישהו מכם הצליח לפספס, אז מהיוצרים שהביאו לכם את הנופש המשרדי בסרדיניה, אלה שלקחו איתם את עומר אדם ונטע ברזילי על מטוס לשלושה ימים של בטן גב, ארוחות שחיתות ומסיבות, אפילו הטיסו את שלמור שנה לפני לטיול דומה בסיציליה. זה נכון, בהרצוג פוקס נאמן לא משחקים. עזוב אותך שזה המשרד המוביל בכל הדירוגים, ואת זה שהוא מחזיק במספר סי של לקוחות בינלאומיים, ומשאיר אחוז גבוה של מתמחים אצלו. הכי חשוב, גיא, מדובר בנשמות. אחד, אחד. הם ממשיכים לשלם לך משכורת שאת אומרת את כל הטקסטים האלה פה? כי לי הם אף פעם לא שילמו. אבל אולי נתכזז בהזדמנות באיזו תביעה עתידית, ובעיקר מי יודע אם תתמחו שם ותגיעו לסי שלכם, תתקדמו ותמצאו את עצמכם יום אחד מגישים כאן אצלנו באולפן, אז בהצלחה, תעשו את הבחירה הנכונה. תבחרו נכון.